זוהי קריאה אחרונה ללקוחות כללית הנוסעים לחו"ל להצטרף לביטוח נסיעות כללית חו"ל וליהנות מביטוח נסיעות מקיף ומשתלם. אבל כבר עשינו ביטוח נסיעות. באמת חמודי? זה שכולל כיסוי להוצאות רפואיות, למכשירים דיגיטליים וטלפון נייד, החזר הוצאות עקב ביטול נסיעה ועוד? לא יודע, אמא שלי ירזה לי. טיסה נעימה חמודי. כללית חו"ל, מכירת הביטוח באמצעות כלל חברה לביטוח בע"מ, לרכישה כוכבית 2700, כפוף לתנאי הפוליסה.